צופים יקרים, שלום וברכה. חנוכה, תפשין סמכתת. פרצה במדינת ישראל מבצע, מלחמה יותר נכון, שנקרא בשם מבצע עופרת יצוקה. שבת בצהריים, זוכר את זה כמו היום, יצאתי לטייל עם הילדים, ופתאום אנחנו רואים טייסות חולפים מעל אזור המגורים שלנו באזור הדרום. אשתי הייתה איתי, אמרתי לה, תשמעי, פרצה מלחמה. הכמות הזו, שבת, אין אימונים, אין שום דבר, הכמות הזו של המטוסים שממריאים, פרצה מלחמה. ואכן כן, לא חלפה איזה שעה, שעה וחצי, וכבר נחתו באזור שלנו טילים, וזו הייתה התקופה, התקופה לא פשוטה בכלל. לצד הטרטורים והריצות לחדרים ממוגנים, היו גם הרבה מאוד ניסים שעם ישראל כולו שמע עליהם, ניסים שהתרחשו בשדה הקרב. אם זה חיילים שניצלו מבית ספר שהיה כולו ממולכד, ועוד הרבה מאוד ניסים מיוחדים שהתפרסמו באותה תקופה. אחד הניסים שאפשר לומר שדובר עליהם הרבה מאוד, זו הייתה קבוצת חיילים שעשתה תיאור מבית לבית לקנאי מחבלים שהסתתרו, מנהרות תופת, טילים, אמצעי לחימה. הם הגיעו לאיזה בית, עומדת שם אישה ואומרת להם, אל תיכנסו, הבית הזה ממולכד. הם נסוגים מן הבית, עוברים לטהר את הבית הבא, וגם שם עומדת אותה אישה בפתח ואומרת להם, אל תיכנסו, גם הבית הזה ממולכד. הם ממשיכים הלאה לבית הבא, מנסים להיכנס אליו, ואותה אישה עומדת בפתח, והחיילים שואלים אותה, מי את? והיא אומרת להם, אני רחל אמנו, ונעלמת. במקביל, באותו זמן, מתרחשים תפילות בקברה של רחל בבית לחם, מתפללים הרב מרדכי אליהו, למרות שהיה חולה מאוד באותה תקופה, וגם כיום שהשם ישלח לו רפואה שלמה, מבקש להגיע לקבר רחל ולהתפלל על רחל אמנו, שתעתיר בעד הבנים שנמצאים באמת במצב של סכנה אמיתית מאוד. המבצע הזה הסתיים בהצלחה מאוד גדולה, בניסים מאוד גדולים, כאשר סיכמו את הקרב, זה היה פלא מאוד גדול. אבל הסיפור הזה על רחל אמנו הקה עדים. מהי רחל? מהי זכותה? מה הדיוקן של רחל אמנו? שבכל זמן, בכל עת של משבר, עם ישראל נתקל ברחל אמנו. זו לא הפעם הראשונה. לפני למעלה מ-2500 שנה, כאשר בית המקדש הראשון נחרב, עם ישראל יוצא לגלות, לאחר שקודם לכן גלו 10 השבטים, ולאחר מכן השבטים האחרונים, יהודה ובנימין, בנה של רחל, גם הם עוזבים את ארץ ישראל, והארץ נשארת כאן שוממה. בית המקדש, אותו בנה שלמה המלך. 410 שנים הוא עומד על תילו. 10 ניסים קבועים מתרחשים בכל יום, נחרב. זו הייתה מכה לעם. מכה על חורבן בית המקדש, ומכה על כך שהם גולים מארץ ישראל. המדרש מספר שאברהם אבינו בא והתיר תחינה לפני הקדוש ברוך הוא, ואמר לפניו, ריבונו של עולם, תרחם על הילדים שלך. אמר לו האלוקים, על מי יש לרחם? הם העמידו פסל בתוך הקודש, בתוך בית המקדש. אמר לו אברהם אבינו, זה לא הילדים שלי. הלאה, הגיע יצחק, בא להתיר תחינה על הבנים, והאלוקים לא מוכן לקבל, בניך חטאו, הוא אומר ליצחק אבינו. אם הם היו מתנהגים כראוי, באמת היה מגיע להם, אבל מה לעשות? ויעקב הדין את הר. אותו דבר גם יעקב. האבות הולכים, ועם ישראל ממשיך לצעוד הלאה לכיוון בבל. נראה שאין סיכוי, שאין תקווה. ואז לפתע, כך אומר המדרש, כל ברמה נשמע. נהי בכי תמרורים, רחל מבכה על בניה.
מענה להינחם, היא לא מוכנה לקבל תנחומים. כל הטענות הכי מוצדקות לא עוברות אצלה. מענה להינחם על בניה, כי איננו. והאלוקים שואל אותה, רחל, למה את בוכה? והיא אומרת לו, הבנים שלי, עם ישראל, הולך בגלות. אומר לה אלוקים מה שהוא אמר לאברהם, ליצחק וליעקב, אבל הם חטאו, מה את רוצה? יש דין, העולם לא הפקר. אני חייב למצות את הדין. ורחל ממשיכה לבכות. האם זו רגשנות אמאית, או שזה משהו הרבה יותר חזק? מסתבר שרחל אמנו טוענת אל האלוקים טענה ואומרת לפניו, ריבונו של עולם, נכון. אז מה, הכניסו פסל בתוך בית המקדש. כביכול העבודה זרה, זה אנטיטזה של האלוקים, ובית המקדש זה התגלמותו של האלוקים בעולם, משם יורד השפע. הכניסו עבודה זרה בתוך קודש הקודשים, בתוך בית המקדש. עשו מעשה, הכניסו את האנטיטזה ליד האלוקים. אומרת לו רחל, ואני לא הכנסתי את צרתי לאה לתוך ביתי? האם לא גרנו שתי אחיות ויעקב אבינו ביחד? אני הרי זו שהכנסתי אותה. ובכל אופן, שתקתי? אז כשם שאני שתקתי, כך גם אתה, ריבונו של עולם, אני מתחננת לפניך. תרחם על ילדיי. האלוקים שומע זו טענה. אומר לרחל, נהי קולך מבכי, ועינייך מדמעה, כי יש שכר לפעולתך, ושבו בנים לגבונם. צופים יקרים, היום אם אני ואתם יושבים כאן על אדמת ישראל, הרי זה שזו בזכות תפילתה של רחל אמנו, שאלוקים מבטיח, ושבו בנים לגבולם. הילדים האלה יוצאים לגלות, תקופה של מירוק, בתחילה יצאנו 70 שנה וחזרנו, אחרי זה יצאנו 2,000 שנה, וחזרנו, עדיין זה לא סופי. עוד לא הגיע המשיח, ובית המקדש השלישי עדיין לא נבנה, אבל אנחנו כבר נכנסנו לבית, לבית של בורא עולם, לארץ ישראל. אנחנו יושבים על האדמה וממתינים מתי האלוקים יגאל אותנו. כל זה מתרחש בזכותה של רחל אמנו. מי זאת הייתה רחל? מה המיוחדות שבה? אז הסיפור הוא סיפור מאוד מאוד מוכר. יעקב, כתוצאה מסכסוך בתוך הבית, עשיו רוצה להרוג אותו. הוא טוען שהוא גנב לו את הברכות, גנב. תמיד כל הפוסל במומו פוסל. עשיו לא היה גונב, רק יעקב הגנב, כן? יעקב גנב לו את הברכות, וכתוצאה מכך הוא רוצה לחסל אותו. יעקב בעצת אמו בורח לאח שלה בחרן לבן. הוא מגיע שם לאזור מגורים של לבן, והוא שואל, האם אתם מכירים את לבן? אומרים לו, בטח, מי לא מכיר את לבן? לבן, חוץ מהשם שלו, שום דבר באישיות שלו לא היה לבן. שחור משחור, נוחל, מחשף, כל הדברים הכי גרועים שיש גם יחד. לבן שומע שהגיע יעקב, הוא יודע שיצחק יושב טוב, מסודר, הרי אברהם היה מולטי מיליונר, אז יצחק קיבל את הכסף, ואם יעקב מגיע, אז בטוח ששלחו כמה מזומנים, יעלומים, כל מיני דברים טובים ביחד עם יעקב. והוא רץ ופוגש אותו, עושה לו בדיקת מכס במקום, חיבוקים, ככה תופח לו מכל הכיוונים, אולי יחביא דולרים. אחרי זה שהוא רואה שאין כלום, יעקב הגיע בלי שום דבר, הוא נשדד בדרך על ידי אליפז. הוא מנשק אותו, אולי שיניים מזהב, אולי יעלומים, הוא דחף ככה בתוך הפה, מנשק אותו, מחבק אותו, נדה, אין כלום. טוב, נו, מה יעשה? בכל אופן משפחה, לא יזרוק אותו עכשיו החוצה, אמר לו בוא. בארוחת ערב הראשונה יעקב מגלה מיד, הוא שם את הקלפים על השולחן ואומר את מטרת בו, באתי לכאן כדי לשאת את הבת שלך. אומר לו לבן, מצוין, יש לי שתי בנות, אחת גדולה, לאה, השנייה קטנה, רחל. אומר לו יעקב, אנחנו הקטן, ככה העולם אומר, הקטן לקטנה והגדול לגדולה, עשיו הגדול עם לאה, ויעקב הקטן עם רחל. אני רוצה את רחל, ואני מוכן, כיוון שאין לי כסף, אני מוכן לעבוד אותך, תמורת זה שתיתן לי את הבת שלך. חתן כזה כמו יעקב,
כלי למעלות, התפארת שבאבות. לבן שומע שיש פה עבודה, אפשר לנצל כאן מישהו, אומר לו, מה הבעיה? אין שום בעיה. 7 שנים תעבוד, ותקבל את רחל. יעקב אבינו שומע 7 שנים, הוא פשוט מוכר את הבנות שלו, תמורת שנות עבודה. אומר לו, יעקב, אין שום בעיה, אני מוכן לעבוד אותך. אבל, בתנאי אחד, שתיתן לי את רחל, בתך הקטנה. יעקב לא היה תמים. יעקב ידע אם יש לו עסק. יעקב אמר ללבן, תשמע, אני רוצה את רחל. אל תביא לי את רחל, אני יודע, יש עוד כמה בשכונה אולי שקוראים להם בשם רחל. אני רוצה את רחל, בתך, הבת שלך. אבל לבן היה ערמומי. פחד יעקב שלבן יעשה שינוי השם. ללאה הוא ייתן את השם רחל, ולרחל הוא ייתן את השם לאה. ואז הוא יביא לו ביום הנישואים את לאה, ויגיד לו, דיברנו על רחל? זו רחל. יוציא לו את האישור של עתודת זהות משרד הפנים. כתוב, שינוי השם רחל. אמר לו, אני רוצה את רחל בתך הקטנה. אי אפשר לעשות משחקים. אמר לו, מה הבעיה? אם אשתה רוצה, איתה תתחתן. ויעקב מתחיל לעבוד. 7 שנים הוא עובד קשה ברחל. ולאחר 7 שנות נישואים, הוא מבקש להתחתן עם רחל. לבן כמובן מסכים. אבל יעקב, למרות כל התנאים שהוא עשה, הוא עדיין הבין שיש לו עסק עם אדם מאוד מאוד נחלולי. פחד יעקב. מה עשה יעקב? לימד את רחל הלכות. אתם יודעים, ישנם עדות שנוהגים לעשות חינה. מה זה חינה? אלה ראשי תיבות על המצוות שהאישה חייבת בהם. חלה, נידה, טהרת המשפחה, והדלקת הנר. לימד יעקב את רחל את דיני נידה, דיני הפרשת חלה, מה השיעור של הפרשת חלה, איך מפרישים, מה קורה אם שכחו, איך מאחדים מיסה, והדלקת הנר, ממחויב, כמה נרות מדליקים, האם זה מצווה על הבעל, מצווה על האישה, מצווה משותפת לשניהם, מה קורה ששכחו, מה קורה שנאנסים, ואי אפשר להדליק נרות, את כל פרטי הדינים וההלכות. כך הוא יושב מלמד אותה, כך שבלילה, גם אם לבן יעשה, איך אומרים, קומבינה, ויכניס את לאה במקום רחל, הוא ישאל אותה כמה שאלות. שאלות על נידה, על חלה ועל הדלקת הנר. מאיפה ללאה לדעת? ואז במקום הוא עולה על התרמית. אבל יעקב מסתבר, גיבה את עצמו עוד יותר. לא מספיק התנאי שהוא עשה עם לבן, לא מספיק ההלכות שאותם הוא לימד את רחל, הוא עושה דבר נוסף. הוא עושה עם רחל סימן. הוא אומר לרחל, בליל הכלולות, בלילה, כיוון שאז לא היו אמצעי תאורה כמו היום, אם היה לילה ללא ירח, היה חושך. הוא אומר לה, בלילה, כאשר אנחנו מגיעים הביתה, שימי לב את הסימן הבא שאת עושה. את נוגעת לי בתנוך האוזן הימנית, בבוין הימנית של היד ובבוין הימנית של הרגל. מה הסיבה? למה דווקא שם? מסתבר שיש לזה עניין מאוד מאוד עמוק על פי הקבלה. גם המצורה, כאשר היה מגיע ביום תאורתו, הוא היה מתאר על ידי 3 המרכיבים הללו, תנוך אוזן ימין, בוין ובוין הרגל הימנית. הסיבה לכך היא נעוצה בדברים קבליים גבוהים מאוד. אבל זה הסימן שהוא עשה איתה. שימו לב, יעקב סוגר מעגלים מעגלים, כדי שלא יסדרו אותו, ולא יביאו לו את לאה במקום רחל. והנה, מגיע ליל הכלולות. מוציאים את סמלת הכלה מן הארון, ולבן אומר ללאה, תמדדי. לאה מודדת, והוא אומר לה, את הכלה. רחל יודעת מה הולך להיות כאן. רחל יודעת שלאה תיפול במבחן המעשה, תכלס. ואז רחל מגלה לה ברוב טובה את הסימנים. לאה מגיעה, זה לילה בלי ירח, כל אנשי העיר נמצאים בחתונה, וכולם שותקים. מה הסיבה שכולם שתקו? לבן, מסתבר, עשה קונצנזוס, לובי, נגד יעקב. אמר להם, תשמעו, אני הולך לסדר את יעקב. אבל אם אישהו ממכם יגלה, כולכם תפסידו. מה? מה החתונה שלך קשורה אלינו? אמר להם, תשמעו, יעקב הוא אדם צדיק. מאז שיעקב הגיע אלינו לחרן, אתם לא צריכים לשאוב מים מהבאר. פשוט המים עולים מברכת הצדיק ושוטפים ככה שאפשר לשתות הגדיים והצון.
את הבקר, לא צריך להתכופף ולדלות דליים. אם יעקב מתחתן, מחר בבוקר הוא מקפל ציוד, הוא עוזב. ואז כולכם תצטרכו לשאוב, יש למישהו חשק לקבל כאבי גב? מישהו רוצה לחזור לעבודת הדליים? בבקשה, תגלו לו. ואז נוצר אינטרס כללי לכל השכונה, וכולם שתקו. אבל בכל אופן, שרו לו בלילה, היא לאה, היא לאה, היא לאה. אבל יעקב לא חלם בדעתו שהחליפו לו. ואז באמת הגיעה הלילה, היא עושה את כל הסימנים, ובבוקר יעקב מתעורר, והוא מגלה שזו לאה. הוא בא ללבן, אומר לו, למה רימית אותי? אבל סיכמנו. אומר לו לבן, סיכמנו, סיכמנו, אבל לא נאה מנהג המקום אצלנו, לא נותנים את הצעירה לפני הבכורה, קודם הבכורה ואחרי זה הצעירה. אין בעיה, אתה רוצה את רחל? בוא תעבוד עוד 7 שנים. יעקב אבינו אומר, מוכן. ולאחר שבוע שנגמרים 7 ימי הכלולות של לאה, הוא נושא את רחל, ועובד תמורתה ביושר ובנאמנות עוד 7 שנים, כי יעקב עומד בדיבור שלו. 14 שנות עבודה. היה כאן הקרבה מצידה של רחל מאוד מאוד גדולה. אבל צופים יקרים, אני רוצה לקחת אתכם לדילמה מאוד מאוד קשה. חלפו מספר שנים. לאה יולדת בן ועוד בן ועוד בן, ורחל עקרה, אין לה ולד. והנה יום אחד מגיע ראובן מן השדה, ולראובן היה לו דודאים. הדודאים זה היה צמח לסגולה לפריון. רחל מבקשת את הפרח הזה מראובן. היא מעוניינת בו, רוצה את הדודאים, כדי שיהיה לה אפשרות, אולי מהסגולה הזו היא תיפקד בפרי בטן. ראובן אומר לה בסדר, אבל אז ניגשת לאה, ואומרת לה, רגע רחל, שימו לב למשפט, המעט קחתך את אישי, ולקחת גם את דודאי בני? לא מספיק, אומרת לה לאה, שמבין כל האימהות, יעקב שם את מיטתו באופן קבוע באוהלה של רחל, הרי שגם עכשיו את לוקחת את הדודאים של הבן שלי? אישי? זה לא בעלך, זה בעלי. אומרת לה רחל, בסדר, בסדר, אין שום בעיה. אני לוקחת את הדודאים, והלילה, יעקב יהיה אצלך, ישים את המיטה באוהל שלך. וכך באמת היה, כאשר הגיע יעקב מן השדה, יצאה לאה לקראתו ואמרה לו שהלילה הוא לא הולך לאוהלה של רחל, אלא הוא מגיע לאוהלה שלה, שלה. וזה באמת היה, וזאת תמיהה מאוד גדולה. קודם כל, נכון, רחל הייתה מאוד אצילית, גילתה את הסימנים לאחותה, סיפרה לה, יפה מאוד, אבל איזה מצפון היה ללאה לקחת את הקורבן הגדול הזה מרחל. אחותך מבטרת על בעלך, אבל איך את לוקחת אותו? היית צריכה להגיד לה, אחותי רחל, לא יעזור לאבא שלנו כלום. אני לא אלך, על גופתי אני לא הולכת, אני לא אקח לך את בעלך, את טובת לב מדי. אני לא אנצל את הטוב לב שלך. אבל לאה הולכת ומתחתנת עם יעקב. היא הייתה צריכה להיות אסירת תודה לרחל, כל החיים. לא רק את החיים הללו היא חייבת לה, אלא גם את העולם הבא היא חייבת לה. כי אם חלילה כמו התוכנית המקורית שרחל ליעקב ולאה לאסב, אסב אני לא יודע איזה חלק יש לו שם בעולם הבא, והיא הייתה אשתו. איפה היא הייתה יושבת? אז היא נתנה לך לא רק עולם הזה, את יעקב, היא נתנה לך גם עולם הבא. אז את צריכה להיות אסירת תודה כל החיים. והנה פתאום ברגע של אימות, היא ניגשת לרחל ואומרת לה, לא מספיק שלקחת את בעלי, את לוקחת גם את הדודאים של הבן שלי? איזה בעלך? אתה מספר 2. רחל היא המספר 1. מה קורה כאן? יש כאן משהו, צופים יקרים, לא מובן. רחל היא אחת מן האימהות. לאה היא אחת מן האימהות. 6 שבטים. יהודה, לוי, הכהנים. יהודה זה המלכות, הגיעו מלאה. לאה על פי הקבלה, היא תהיה אשתו של יעקב גם לעולם הבא. יעקב אבינו נקבר במערת המכפלה ליד לאה. רחל קבורה בבית לחם, לא ליד יעקב. לאה היא אחת מ4 האימהות. איך ייתכן שלאה תעשה כזה דבר? שאנחנו אנשים פשוטים, לא היינו עושים אותו. לא מנצלים כזה טוב לב. איך היא נצלה? מה קורה כאן?
צופים יקרים, אני רוצה להסיר את הלוט בפניכם, ונראה כמה אנחנו רחוקים, כמה אין לנו השגה בדמויות ההוד, ובפרט של רחל אמנו. רחל אמנו, צופים יקרים, מעולם מעולם לא גילתה ללאה שהיא זאת שהייתה מיועדת להיות אשתו של יעקב. אף פעם. יעקב, כך אומר המדרש, שהשולח היה אוסף קצת כסף ושולח תכשיטים לרחל. כחתן, יש לו עוד 7 שנים עד שהוא התחתן איתה, אבל כחתן מדי פעם, חגים, שנה טובה, היה שולח לה. לבן היה מקבל את המתנות ולא נותן אותם לרחל, נותן אותם ללאה. לאה במשך 7 שנים מוזנת על ידי לבן, שהיא זו הקלה, ובה רוצה יעקב להתחתן. רחל היא בכלל לא בלקסיקון, היא בכלל לא בסיפור. יעקב יושב ולומד עם רחל את ההלכות. רחל יודעת לאן הולך הכיוון להיות. רחל שותקת. היא חוזרת הביתה ואומרת ללאה, את יודעת מה יעקב לימד אותי היום? כמה הלכות ככה וככה וככה. הם היו חוזרות ביחד על ההלכות, כאשר רחל בעדינות נפש מלמדת את לאה, כביכול בהצטלה, בואי תחזרי איתי על מה שיעקב לימד אותי, לאה לאט לאט יודעת את כל ההלכות, כביכול היא למדה ביחד עם רחל. את ההלכות היא יודעת בלי לדעת שזה הולך להיות הסימן. יש מבחן בליל הכלולות, יש מבחן שבו היא תצטרך לעמוד. מגיע הלילה של הכלולות. לאה שמה את סמלת הקלה, רחל ניגשת אליה ואומרת, ישנו סימן שיעקב ביקש למסור לך. תנוך האוזן, בוהן ובוהן הרגל. לאה מקבלת את זה. תחשבו, בן אדם ששבע שנים בטוח שזה התפקיד שלו. בן אדם ששבע שנים בטוח שהיא זו שהולכת להיות הקלה של יעקב, אין לה ספק בכלל. אז היא מקבלת את המידע, זה פרט שולי, קטן ואחרון, לקראת הנישואים שלה עם יעקב. 7 שנים, היא בטוחה. היא מגיעה לליל הכלולות, יעקב שואל שאלות, והיא לתומה עונה. לא בגלל שהיא הרגישה במבחן, כמו שהיא ידעה את כל ההלכות, כי רחל חזרה איתה, בלי לדעת שרחל לימדה אותה, כדי שתעמוד במבחן. ורחל שותקת. דממה. רחל לא מספרת לעולם ללאה, שהיא זו הקלה האמיתית, היא המספר אחת. ולאה היא זו שנדחפה כביכול. רחל הייתה בדממה כל אותה תקופה. היא מתחתנת בבוקר, יעקב קם ואומר, רגע, לאה, אני רוצה את רחל. לאה נפגעת עד עמקי נשמתה. היא בטוחה שהיא זאת הייתה. היא לא מבינה מה רחל נדחפה לתמונה. יעקב נושא את רחל, ולאה רואה בקצרה, בלי לדעת שהיא זו שהגיעה למקומה של רחל. ורחל שותקת. וכך חולפות להם השנים. מגיע איזה רגע של אימות, רחל הכרה, אתם יודעים מה זה אישה שמחכה כל כך הרבה שנים, והיא רואה את אחותה יולדת בן ועוד בן, ראובן, שמעון, לוי, יהודה, יששכר. והיא גם רוצה. היא גם רוצה פרי בטן, ואין לה. ואז שמגיע הרגע של הסגולה של הדודאים, זה המינימום שבמינימום שרחל יכולה לבקש לעצמה. אבל לאה מעולם לא ידע שרחל ויתרה. היא אומרת לה, המעט כך תכת אישי? יעקב נמצא אצלך ואת המספר 2, אני המספר 1? הוא מגיע לי, אישי, זהו בעלי. אני לא יודעת מה קרה לבעלי שהוא לך רק אלייך. אני רוצה אותו אצלי, אני הראשונה. במקום שרחל תגיד לה, בואי, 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 בואי נשב בסעיף שולחן עגול, ופעם אחת אני אספר לך את האמת. אני הכרה, את יודעת מה זו אישה הכרה? אני הקרבתי את החיים שלי בשבילך. היא לא מדברת מילה. היא שותקת. לכן, הקדוש ברוך הוא יושב וצופה, והוא נותן שכר. הבן הראשון שנהיה למלך על עם ישראל, זהו יוסף. יוסף היה מלך במצרים, כאשר כל האחים שלו משתחווים לו. וכל עם ישראל כולו יש להם מלך ראשון לפני הגלות, שזהו יוסף. עם ישראל יורד לגלות, היה את שעבוד מצרים, משה רבנו מוציא את העם החוצה, ישנה תקופה של נביאים, והמלך הראשון על עם ישראל הוא שאול. שאול הוא משבט בנימין. בנימין הוא בנה השני של רחל. לא סתם
המלכים הראשונים לעם ישראל היו משבטה מילדיה של רחל. כי מלך זה אדם שצריך לדעת להבליג. מלך צריך לדעת מתי לשתוק. יש דברים שלא צריך לדבר, לא צריך לפטפט. ההבלגה זו היא תכונה. תכונה ששווה זהב. מילה, אומרת הגמרא, שווה סלע. שתיקה שווה שתיים. בכוח ההבלגה. לכן, בבוא היום, כאשר מגיע עת צרה, ועם ישראל זקוק להרבה הרבה מאוד זכויות, רחל נכנסת ואומרת, ריבונו של עולם, אני שתקתי למרות שלא הייתי חייבת, למרות שהייתי יכולה לדבר, יכולה להגיב, ואז זה קורה את מה שקורה. אבל בכל אופן אני שתקתי, כל החיים. אפילו לא זכיתי להיקבר עם יעקב. אני קרבתי מפעל חיים וכל הזמן שתקתי. תמיד נתתי כבוד, לעולם לא סיפרתי. אז גם אתה, ריבונו של עולם, למרות שעם ישראל לא כל כך זכאי, למרות שעם ישראל לא כל כך ראוי, גם אתה תבליג, גם אתה תשתוק. וכפי שאמרנו בהרצאה שלנו על המקם של בורא עולם, לבורא עולם יש לו מידה כנגד מידה. רחל שתקה, גם אני שותק. אומר לה אלוקים, רחל, נהי קולך מבכי ועינייך מדמעה, יש שכר לפעולתך, עם ישראל יחזור בחזרה לארץ ישראל ויזכה לגאולה השלמה. יהי רצון, צופים יקרים, שבאמת זכותה של רחל אמנו תגן עלינו ועל כל עם ישראל כולו, לבריאות, לפרנסה טובה, לחיים טובים והרבה מאוד נחת. שיהיה לכם יום טוב, להתראות.